חושבת שזה ממצה את הדבר. אם אני יכולה לראות את האדם עם החלק הילדי שלו, הנזקק שלו, הרך שלו, עם החלק הבוגר שלו, ולהכיל את שני הדברים ביחד, אני חושבת שזה אמפתיה. היי, אני מלכה פלדשטיין, מטפלת זוגית ומינית הוליסטית. שנים רבות מלווה יחידים וזוגות עם ההשתנות שלהם ושל הצרכים שלהם לאורך החיים. לדבר את הלב זו התשוקה שלי, המומחיות שלי וגם מרחב הצמיחה שלי. כולנו רוצים קרבה, קרבה אמיתית ואוהבת. כולנו רוצים מגע. מגע מנחם ומרגיע וגם כזה שיש בו תשוקה. אבל זה לא תמיד פשוט. איך עושים את זה? בפודקאסט הזה נדבר על זוגיות, מיניות ואהבה, ואיך לחבר את המשולש הזה הלכה למעשה כדי לקיים מערכות יחסים זוגיות תומכות ומתפתחות, שמביאות בחשבון את שנינו ואת ההשתנות שלנו לאורך השנים. איך להפוך את הזוגיות למקור של כוח בחיינו. בכל פרק נבחר חלק אחד מתוך המרחב הזוגי ונתבונן עליו בעזרת אורחת או אורח מפרספקטיבה רחבה ככל הניתן. ננסה ללמוד משהו חדש על עצמנו ולהטמיע את התובנות לחיינו האישיים והזוגיים. והיום נדבר על אמפתיה בזוגיות. המקום הזה הרך, הקשוב, החומל, האוהב, שלפעמים כל כך טבעי וזורם בתחילת הקשר, בהתאהבות, ואחר כך בעומק הזוגיות עם השנים הופך למאתגר יותר, נוקשה וקשה יותר. קשר, כל קשר, לא יכול למצות את עצמו בלי אמפתיה. כולנו רוצים וזקוקים לחסד הזה לעצמנו. אז איך בעומקי היומיום, ההורות, הפרנסה, השונות שלנו והמורכבות שהחיים מביאים, לא שוכחים את הבסיס, מקיימים אותו, זוכרים אותו, חיים אותו, באמפתיה. אז היום נמצאת איתנו הילה מעיין דוד. בוקר טוב, הילה. בוקר אור. איזה כיף שאת פה. איזה כיף שאני פה. כבר השיחה המקדימה שלנו בכניסה, כבר הייתה לנו ממש מחברת. יפה. אז הילה, את מלווה אנשים וזוגות בצמתים ומצבי חיים מאתגרים. את עוזרת להם ליצור קרבה מחודשת ולאחות קרעים בעזרת כלים של תקשורת מקרבת, המצפן וגישות נוספות. את מנחה קורסים וסדנאות ללימודי תקשורת מקרבת והתפתחות אישית, מנחה בחירה ושותפה לפיתוח קורס הכשרת מאמנים בשיטת המצפן במרכז מיתרים. יש עוד משהו שהיית רוצה לספר? עוד משהו שאני רוצה לספר, אני אישה. אישה שנעה בחיים ולומדת בעיקר מהחיים. כל התארים האלה והדברים שאני למדתי במהלך החיים, הרשמיים, במרכאות, זה נפלא, אבל אני חושבת שהחציבה של החיים והחוויות בחיים לימדו אותי הכי הרבה על איך לנהל מערכות יחסים יותר טוב, איך לחיות יותר טוב. זה מדהים מה שאת אומרת, כי אני, תוך כדי שאת מדברת על למידה מהחיים, שאני כל כך מתחברת לזה, אני יכולה לראות איך כשאנחנו פותחות את הערוץ למעלה ופנימה, הכל מגיע. כל התובנות מגיעות. כן. למה הזמנתי אותך? כן. אז גם קודם כל בגלל כל הדברים שאת עושה, שאני חושבת שהם מדהימים. ואישית הזמנתי אותך כי כשחשבתי את מי אני מזמינה לפודקאסט הזה, לפרק על האמפתיה, אז את קפצת לי לראש. ונזכרתי באותו יום שבו שתינו הנחינו סדנה בכנס לתקשורת מקרבת לפני כחודשיים. ואז התקשרתי אלייך אחר כך וביקשתי ממך משוב, כי את היית בסדנה שאני העברתי. והאופן שבו נתת לי את המשוב שווה אותי. כיף. גם באמפתיה וגם בצורה מאוד מלמדת, כי אני לא הייתי צריכה רק תפיחות אל השכם, רציתי ללמוד באמת. אז ממש תודה. באהבה. אני הייתי רוצה שנתחיל את השיחה על אמפתיה בלהגדיר בכלל מה זה. כי נראה לי שיש הרבה בלבול. כן. אז את רוצה להתחיל? איך היית מתארת אמפתיה? איך הייתי מתארת אמפתיה?
מבחינתי אמפתיה זה לב פתוח לאחר, עם כל מה שהוא מביא. עם כל, אני לא אגדיר כרגע אמפתיה בתקשורת מקרבת, אלא יותר איך אני בחוויה מרגישה את זה. ואמפתיה זה באמת לב פתוח לאדם השני, עם כל מה שהוא מביא. אני זוכרת שבתחילת הזוגיות שלי, אני חלמתי על בן הזוג שלי, וחלמתי עליו עם הילד הקטן שהוא עומד לידו. ואני חושבת שזה ממצא את הדבר, אם אני יכולה לראות את האדם עם החלק הילדי שלו, הנזקק שלו, הרך שלו, עם החלק הבוגר שלו, ולהכיל את שני הדברים ביחד, אני חושבת שזה אמפתיה. כשאני מקשיבה לך לתיאור הזה, אני כמובן נערכתי גם לשיחה הזאת, וכתבתי לעצמי איך אני מגדירה אמפתיה, ויש איזו מילה שחזרה גם בדברים שאת אמרת, וגם בדברים שאני כתבתי, וזאת המילה עם, בעין, להיות עם. אז בשבילי אמפתיה זה להיות עם עצמי, ועם האדם שנמצא לידי, בלב פתוח. עם כל מה שהוא מביא, עם כל מה שאני מביאה, פשוט להיות עם. כן. ובשיחה המקדימה שלנו, אנחנו דיברנו על זה, על הבלבול. כן. אז בואי רגע נביא את הדוגמאות של מה זה כאילו אמפתיה. כאילו, כמעט, אבל לא. אני אגיד לך מה אני חושבת שאנשים מבלבלים. הם מבלבלים את כוונת הלב האמיתית שלהם, של להיות עם הבן אדם, והאכפתיות שהם חווים, לבין איך שזה מגיע החוצה. שהרבה פעמים זה מגיע החוצה באופן שהוא לא תמיד ידידותי לזה שמקבל את האמפתיה במרכאות. למשל, הרבה אנשים מבלבלים בין אמפתיה לבין הסכמה. נכון? כן, את צודקת, נגיד אם מישהי מספרת לי על משהו שבן זוגה עשה, שנורא הכאיב לה, אז כאילו אמפתיה זה להגיד לה, כן, את צודקת, הוא באמת ככה, והוא כאילו באמת להיות ככה. בצד שלי. כן, להשתתף ולתמוך בך ולהיות בצד שלך, ולעשות בובת וודו מהבן זוג ולתקוע בסיכות. זה פלבול אחד שאני יכולה לראות. אנשים מבלבלים בין אמפתיה לבין הזדהות. כי כשמישהו מספר לי משהו שהוא עובר, וגם גם לי אני קרה, כן, וגם לי קרה, אז אני קופצת לבריכה, ואני מתחילה לדבר על עצמי כדי בעצם לתת לו הרגשה שהוא לא לבד, אבל הרבה פעמים אנחנו מפספסים, ואנחנו נכנסים לתוך הסיפור של עצמנו, והבן אדם השני הולך לאיבוד. ממש, אני חושבת שהזדהות, אני מגדירה אותה כגניבה לא מודעת של תשומת לב. נכון. בעצם את מספרת לי משהו עלייך, ואני נכנסת, כן, גם אני, ואז בעצם מבלי לשים לב, אני גונבת את תשומת הלב אליי. יש עוד בלבולים באמפתיה. למשל, נורא בא לי לעזור לך. את מספרת לי משהו שלא פשוט לך, ממש בא לי לעזור לך, ואז אני מתחילה להרעיף עלייך עצות. מלא עצות. שאותי זה מקפיץ. שאותך זה מקפיץ, ואני מניחה שמלא אנשים זה מקפיץ אותם, והרבה פעמים כשאני מלמדת, אני אומרת שכשבן אדם נמצא במקום נמוך, אין לו את כל המשאבים שלו, אבל הוא לגמרי הרבה מאוד פעמים, אם לא חלק מכריע מהפעמים, הוא יודע מה צריך לעשות כדי להרגיש יותר טוב, או כדי לפתור את הסיטואציה, או כדי זה, הוא יודע את זה, אין דיאט, כרגע הוא לא נמצא שם. לגמרי. וכשאני נותנת לו עצה, זה כל כך מחווץ, כי גם הוא נמצא במקום רגשי, ואני מדברת איתו מהשכל, ואנחנו לא נפגשים. וגם יש איזו הרגשה של, מה, את חושבת שאני לא יודעת את זה? כן, זה כאילו מקטין את האינטליגנציה של האחר. ממש כזה. כן, כן. אז כל העצות האלה, והכוונה, המטרה טובה, נכון? אנחנו רוצים לעזור, אבל הרבה פעמים באמפתיה, זה הולך לכיוונים אחרים. ויש עוד משהו. עוד בלבול. עוד בלבול, או אולי איזה מין אמונה כזאת, שאני מאוד עצובה שהיא קיימת, של להיות באמפתיה, זה חולשה, זה רך,
זה יגרום לבן אדם השני להתחפר בתוך הקושי שלו, זה לא יעזור לו, אני אוציא אותו, אני אעודד אותו, אני אגיד לו ככה, אני אגיד לו ככה, ובעצם זה גם כביכול, אני לא רוצה לחזק את החולשה של במרכאות של הצד השני, וגם אני לא רוצה להביע יותר מדי, לפתוח את הלב יותר מדי, להיות חשופה יותר מדי, לפגוש פגיעות יותר מדי. אז אמפתיה זה במינון מסוים. כן, עד כאן. כן. עד כאן. כן. אני חושבת שיש, אני אביא עוד אפשרות של בלבול, זה ביטול, שימי את זה בפרופורציה, זה לא כל כך נורא, את מגזימה. שזה גם הרצון לנחם. כן. אני כל הזמן, אני רוצה שנראה שהכוונה היא מאוד טובה. טובה. מאוד רוצה לעזור לבן אדם, אבל אנחנו מתבלבלים המון. לגמרי. אז כן, הקטנה הזאת, נו, או לעשות מזה צחוק. נכון? להקטין את זה, להגיד, נו, אפשר לחשוב, נו, בסין ילדים לא יודעת מה. כן, ואז בעצם אם אני זאת ששיתפתי אותך במשהו כואב, ואת אומרת לי, נו, כזה בצחוק, אני מתכווצת, כי כאילו, מה ששיתפתי הוא לא חשוב, הוא לא רציני, אבל אני חובה את זה. אז אני רגישה מדי, אני עושה עניינים, אולי עדיף שאני אשתוק, אולי עדיף שאני לא אספר, כי כנראה שמשהו בי לא בסדר, אולי אני, נכון, לא יודעת להתמודד, אני לא יודעת לאבד את הדברים. אז נשארנו להיות ועם לב פתוח ולהקשיב בהקשבה שקטה, ולהתעניין. לגמרי. להתעניין, ספרי לי עוד על זה, על מה שאת מרגישה, על מה שאת חובה, על מה שאת צריכה, ספרי לי עוד. אז תגידי, זה מרגיש כמו זה וזה? אז אולי תגידי לי בדיוק ככה, או שאת תגידי לי, לא, זה לא ככה, זה ככה. בעצם ההתעניינות עוזרת לך לדייק את מה שאת מרגישה ולהעביר את זה אליי, כך שאני אראה אותך. וגם לחוות שיש מישהו בעולם שיכול להיות איתי, עם כל הצדדים הפחות מוארים שלי, עם כל הצדדים הפחות מעובדים שלי, פחות מודעים שלי אפילו, וזה בסדר. כן. זה כמו נותן רשות, אני משתמשת המון במונח לתת רשות. גם אני לתת לעצמי רשות, וגם שאחרים ייתנו לי רשות, כי זה כל כך לא רווח בעולם, שיתנו לי רשות להיות מי שאני. כן, להיות מי שאני. באותו רגע, גם אם אני לא הכי מתוקתקת באותו רגע, זה בסדר, וזה אחד הדברים שממש ממש חסרים. כן. לרוב האנשים בעולם. ממש. אז למה בזוגיות זה בהתחלה יותר קל מאשר בהמשך? כי בהתחלה אנחנו על הורמונים. אנחנו על כימיקלים בראש, במוח. אני חושבת שבהתחלה המגננות עוד לא קיימות שם. החיפוש של המקום, אם זה התאהבות, כן? אם זאת התאהבות, אז החיפוש של המקום עוד לא קיים שם. המפגש עם הפצעים הילדיים עוד לא קיים שם. יש המון כזה אופוריה בתחילת קשר שמתאהבים. יש גם את החיפוש של המשותף. כן. ודרך החיפוש של המשותף יש, אני חושבת, הרבה חוויה של הזדהות שמתבלבלת עם אמפתיה, אבל כשמזדהים, אז לרגע יכולים להיות עם. כן. ואנחנו הופכים להיות כאילו, אנחנו מנסים למצוא את הביחד הזה ולהפוך להיות כביכול אחד. כן. ואז לאט לאט מתגלה השונות. את יודעת, שמעתי, אני לא זוכרת מי זה אמר, נדמה לי ברוס ליפטון. הוא אמר שבאמת בהתחלה אנחנו באיזה מין חוויה כזאת של אופוריה, והמון המון דברים קורים לנו במוח, ואנחנו על ענן, ואז הלא מודע פחות פעיל בזמן הזה. ואז הוא אומר, ברגע שמתחילים להגיע לשגרה והאוטומט מתחיל, אז הוא לוקח את המושכות, והאוטומט תמיד מחזיר אותנו
לשחזורים של ילדות, למקומות פצועים, לדברים שלא קיבלתי פעם, ואז אני מתחילה, רגע, למה לא רואים אותי? למה לא נותנים לי? זאת סיבה אחת לדעתי. אני חושבת שיש, זאת סיבה שמביאה את העבר. העבר נכנס לתוך ההווה, ואני רוצה להוסיף על זה את הסיבה של ההווה. את הסיבה של הפשוטה, של השונות האישיותית בין שנינו, שככל שעובר הזמן, היא בולטת יותר. כי אולי כשהכרתי את בן הזוג שלי, אז מאוד קסם לי החופש הפנימי שלו. החופש הפנימי שלו להיות מישהו, ולא לבקש אישור מאחרים על מישהו ומשהו, ואני הייתי מאוד מבקשת אישור, כזה. אז קיבלת ממנו השראה. אז מצד אחד, כן, קיבלתי ממנו השראה, ולאט לאט התכונה הזאת הפכה להיות מאתגרת. וזאת שונות אישיותית, לא רק בזכות העבר השונה שלנו, אלא בזכות בגלל האישיות השונה שלנו, והשונות הזאת הולכת ונהיית יותר בולטת, וקשה יותר לקבל את התכונות של האחר, כי את הצללים של התכונות, כי יש גם אור, יש את האור והצל לכל תכונה. כן. זה מתכתב לי עם גם הדבר הזה, שבעצם בהתחלה הוא נותן לי השראה וממלא לי איזה שהם צרכים של וואו, אני בחברת מישהו שיכול ללמד אותי את הדבר, אני מקבלת השראה, אני מתמלאת מזה, אבל הרבה פעמים, לאורך זמן, גם אנחנו עם עצמנו וגם אנחנו עם בן זוג, פתאום יש צרכים שהורעבו. אתה יכולה לתת דוגמה? לא עולה לי כרגע, אני מנסה לחשוב. אני אתן דוגמה. אוקיי, יש לך? פשוט היא קופצת לי עכשיו. היה צורך מורעב בשיח רגשי. בעומק שלו. ואני חושבת שנדמה, יש איזה מין דעה רווחת כזאת של גברים, שגברים פחות צריכים את זה, ואני לא מאמינה באמונה הזאת. ככל שעוברות השנים, אני יותר רואה שיש לשני המינים את הצורך הזה, אולי הוא מתבטא אחרת. יותר מודחק, כן. אבל אצל גברים הוא באמת יותר מודחק, בגלל שהם אלה שיצאו למלחמות, הם אלה שהיו צריכים לשים את השריון על עצמם, ולהדחיק את הרגש, כי אם הם רואים את הרגש אצל ה-so called אויב שלהם, הם לא יכולים להיות אויב שלהם. וגם אמרו להם כשהם היו קטנים, מה אתה ילדה? מה אתה מיילל? אל תבכה, מה אתה בוכה? תפסיק לבכות. אז היה צורך של שיח רגשי מודחק, עד זה יצא בזעקה. עד שלא יכולתי יותר. וזה יצא בזעקה, ואני מאוד מודה לזעקה הזאת, כי היא עשתה שינוי מאוד גדול. אז עכשיו כשאת אומרת את זה, נתן לי השראה והזכיר לי, למשל הצורך שלי בהתפתחות משותפת, או בהדדיות. הייתה תקופה ארוכה שבה אני באמת עשיתי דרך מאוד עמוקה, ברמה של ההתפתחות שלי. ובן זוגי, אני חושבת שזה אפילו איים עליו. זה ממש כזה, הזיז לו את הגבינה, והוא מאוד לא אוהב שמזיזים לו את הגבינה. כן, גם איים על זה מי זאת העילה הזאת? מי זאת, בדיוק. היא משתנה לי, ואני, היה שלב שממש לא הייתי מוכנה יותר לחוזה הישן, ואמרתי את זה. זאת אומרת, אני לא יכולה להמשיך ככה. אני צריכה הזנה, אני צריכה התפתחות משותפת, אני צריכה להנות עם בן הזוג שלי, אני צריכה הדדיות, לא יכול להיות שאני אוביל את הקשר למקומות מסוימים, ואתה, כן, זה הפך להיות מין משיכת חבל, תמשוך אחורה. כן. כן, אז כל מיני צרכים מהסוג הזה, או כשבן אדם נמצא בקשר ארוך, אז הוא לא יכול להיות בתשומת לב מלאה לבן או לבת הזוג שלו כל הזמן,
ואז נגיד החיים מגיעים, ויש עבודה, ויש ילדים, ויש לחץ, ויש כל מיני עניינים, ואם יש בן זוג, אחד מבני הזוג, יש לו פצע של לא רואים אותי, או לא אכפת ממני, או אני לא חשובה. אני לא מספיק חשובה, אם יש לנו פצע עתיק כזה, אנחנו לוקחים את הפצע העתיק הזה ומלבישים אותו על מה שקורה לנו בחיים עכשיו, אם בן הזוג פתאום לתקופה מסוימת, אולי הוא בלחץ, אולי הוא נכנס לתוך מערבולת פנימית, והוא קצת עם עצמו, והוא מתרחק קצת. כן. אז זה פתאום דברים שאנחנו לא יכולים להכיל, ואז הפצעים מתחילים לקפוץ בינינו. בואי נחזור רגע לסיפור שלך. איך בן הזוג שלך קיבל את הצורך הזה שלך? הוא נלחם בו. בהתחלה הוא נלחם בו. כמו שאמרתי, הוא לא אוהב שמזיזים לו את הגבינה. אני השתניתי, החוזה מתחיל להשתנות. הוא מרגיש את זה, את יודעת, גם אם אין לו מילים לזה, הוא מרגיש משהו פה, יש פה איזה שינוי שאני לא יכול להכיל אותו. הוא לא הרגיש חלק מהשינוי הזה. והייתה המון עדיפה, והייתה המון התנגדות, והיה קושי, היה ממש קושי. אני זוכרת שהיה שלב שאני אמרתי, אני אוהבת אותך, אני רוצה להיות איתך, אבל אני ככה לא יכולה. זה לא, אני צריכה שותף, אני צריכה מישהו שיהיה לצידי, שיצעד את הדרך איתי. ואז מה קרה? אני חושבת שיש בינינו קשר כזה עמוק, אני באמת מנתחת את זה ככה, יש בינינו קשר כזה עמוק, שבכל פעם שהוא ראה שאני מגיעה לקצה שלי, בכל מיני צמתים של נקודות שבהם אני אמרתי, זהו, אני לא יכולה יותר, אפילו אם לא הייתי אומרת את זה במילים, הוא הרגיש את הזהו שלי, והוא עשה את הקפיצה הבאה שלו. מדהים. באופן, באמת זה היה פשוט מעורר התפעלות, אבל זה לא שהוא אמר לעצמו, אני לא חושבת שהוא אמר לעצמו, טוב, אני אקפוץ, אלא משהו בו אמר, אוקיי, אני לא יכול, היא הולכת לי לכוכב אחר, אני חייב לחבור אליה, כי היא לא תחזור לכוכב שלי. זה כאילו שהרוח שלו אמרה לו משהו. נכון. הרוח שלו הזיזה אותו לשלב הבא בהתפתחות האישית שלו, בזכות השינוי שלך. ועזרה לו להתגבר על הפחדים. זה מדהים, כי אני רואה מתוך הסיפור שלך בעצם את האיכות של החוזה הנשמתי. נכון. בזוגיות. ואני רוצה לקחת רגע סוגריים מהנושא שלנו אמפתיה, אבל בכל זאת אני אקח סוגריים רגע למקום הזה של ההבדל בין זוגיות שהיא ברית לזוגיות שהיא הסכם חברתי. בהסכם חברתי יש איזה מין, את יודעת, זה כמו חתונה אזרחית, בואי נגיד ככה. זה בדיוק מה שחשבתי עליו בדרך לכאן. וואלה. ההבדל בין זוגיות כזאת לזוגיות אחרת. אז הסכם חברתי זה בואי נחיה ביחד, ויהיה לנו נחמד, לך יש זה, לי יש זה. ונגדל ילדים ביחד, נבנה משפחה, ויהיה לנו גם רווחה כלכלית, וגם נעשה דברים ביחד, ויהיה לנו כיף. כן, אני אוהבת את זה, אתה אוהב את זה, איזה יופי. וכשיהיה קשה אנחנו נלמד איך לריב, ונתגבר על הקשיים, או שלא, או שניפרד, אוקיי, זה זוגיות שהיא הסכם חברתי. ברית זוגית, ואני לא מתייחסת בכלל למשך הברית, היא יכולה להיות למשך שנה או 40 שנה, זה לא משנה. יש בה איזשהו חוזה נשמתי של צמיחה. ממש. וזה נמצא מעבר לכל הפסיכולוגיות, ולכל השיטות, יש בה משהו, איזשהו אלמנט, של אנחנו פה, גם בשביל להתפתח, בשביל להיות הקטליזטור אחד של השני להתפתחות. לגמרי, אני אומרת שעומר בשבילי הוא המורה הכי גדול, אחד הגדולים. כן. אוקיי? אמא שלי, הוא והילדים. וארנינה. הם באמת 3 אנשים שנכנסו לחיים שלי, אמא שלי, אני נכנסתי לחיים שלה, אבל לא משנה, ופשוט משהו בנוכחות שלהם בחיים שלי, עשה לי את הקפיצות הכי גדולות של ההתפתחות האישית, והפתיחה של התודעה, כאילו, לא תמיד בצורות ידידותיות המשתמש, הייתי אומרת, אבל אני ממש מכירה על זה תודה, כי ממש. הקשר שלי ושל עומר למשל, אני לא יכולה להגיד שהוא, אין לי מילים.
כן. אין לי מילים עליו. זה המקום של הברית, אין לו הרבה מילים. נכון, זה לא רק התאהבות, וזה לא רק שותפות, וזה לא, יש שם משהו עמוק שמחזיק מים, שהולך את הדרך, לפחות עד עכשיו. כן. וכן, והוא מפתח אותי, והוא מפתח אותו, ואני רואה איך ההצטלבויות ממש אנחנו ממריאים ביחד. זה מרתק, זה מרתק. אני אומרת שבברית זוגית, כאילו לברית יש שני כובעים. הכובע אחד זה להיות הבית החם, האוהב, המקבל אותנו, והכובע השני הוא להיות באמת הקטליזטור של ההתפתחות שלנו, וכשהזוגיות חובשת את הכובע השני, היא מאתגרת, היא מביאה לנו לפרצוף. והרעיון הוא לא להיבהל מזה, לשהות שם עם הכאוס הזה, כי לרגע נוצר שם כאוס ורצון לברוח. נכון. זה לא רק לא להיבהל, זה לא להאמין למה שאני אומרת לעצמי על הדבר, אלא להסתכל על זה מעוד ועוד זוויות, מעוד ועוד מרחקים, כאילו לא להזדהות עם החוויה הקשה שאני עוברת באותו רגע. אנחנו ממריאות למקומות... זה אנחנו. כן, זה אנחנו. אני לא רוצה לעשות את זה אחרת ממה שזה בדיוק. נכון, אני מרגישה, אני מאוד מחוברת לתפיסה הזאת, שיש חיבורים שהם נשמתיים, שהם עמוקים, שיש בהם משהו משמעותי לחיים שלנו. בדיוק, גם לחיים שלנו וגם לחיים של אחרים. אנחנו באנו לפה להביא ביחד, להוריד איזה קו של יופי לעולם. אז בואי רגע נחזור לפרקטיקה. מה עוזר לנו ברגעים האלה שאנחנו תולשות את השערות ורוצות להדביק את הבן זוג לקיר? מה שעוזר לי זה שאני מזכירה לעצמי שהכעס הזה או התסכול הזה זה זמני, כי אני עכשיו מאמינה לעצמי ב100% שמה שקורה זה לא תקין, בגלל שאני אחד מתערבלת עם הפצעים שלי, 2 עם הצרכים שלי שלא נענים, וכל הדבר הזה פשוט מציף ויוצר בתוכי כאוס, ובגלל שאני כבר יודעת שזה לא מחזיק מים, גם זה לא מחזיק מים, נכון? הכעס עובר, התסכול עובר, ואז מדברים, ואז צולחים את האתגרים האלה בסוף ביחד, ואני נזכרת בברית הזאת. אני נזכרת בברית הזאת, וזה מאוד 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 עוזר לי. אני זוכרת, יש לי סיפור שאולי ייתן השראה. כן, מתאים? כן, בטח. אז עומר, יש לו מין דפוס כזה, שכשקשה הוא הולך. הוא לא יכול להכיל את זה, הוא הולך, הוא לא יכול להישאר במרחב, הוא checking out, כן? flight. ואני, יש לי מין דפוס כזה, שכשקשה, אני חייבת לפתור את זה כאן ועכשיו. חייבת לדבר. איזה חוזה, שיש לנו דפוסים הפוכים. מה חבל על הזמן. וגם יש לי חרדת נטישה. אז בכל פעם שהיה לי ממש ממש קשה, בעיקר כשהיה לי קשה, הוא היה הולך. וואי. הולך לכמה שעות, נעלם, ואני הייתי נתחנת, נגמרת. את נטושה, באותו רגע את נטושה. אני מאמינה שאני נטושה, אני מאמינה שלא אכפת ממני, אני נכנסת לסרט מטורף. ואז היה איזשהו שלב שבו אמרתי די. אני יודעת שהבחור הזה אוהב אותי מאוד. אני יודעת שיש לנו ברית מטורפת. איך זה יכול להיות אחרי מיליון פעמים שאמרתי לו? אל תלך כשאני כואבת. למה אתה הולך כשאני כואבת? זה... והוא לא ידע להסביר לי. אז בפעם האחרונה שזה קרה, אמרתי זהו. זה לא הולך לקרות יותר. אנחנו או נשאר ונלמד לצלוח את זה, או שלא נהיה ביחד. והיה בתוכי, אני תיארתי לך את האנרגיה, שבתוכי נוצרת אנרגיה כזאת, הוא מתחיל להצטרף אליי. לגמרי, השדים פוגשים אחד את השני. אז הוא חזר הביתה, ואמרתי לו, תקשיב, זה לא יכול לקרות יותר. אני לא מוכנה שזה יקרה יותר. אני יודעת שאתה אוהב אותי, אני יודעת שאתה יודע מה זה עושה לי כשאתה הולך, ואני לא רוצה את זה יותר. אני רוצה שאנחנו נשב ונתמודד עם זה.
והוא ניסה להתחמק בכל מיני דרכים, מה את רוצה? אני לא יודע מה את רוצה ממני, אני לא יודע מה, אני לא כמוך, אני לא... אמרתי לו, תקשיב, אני לא מצליחה להבין, כל פעם שקשה לי אתה קם והולך, זה לא ברור לי הדבר הזה. הוא אומר, המשיך, לא יודע, ולא יודעת, פתאום עלתה לי שאלה בראש, ואמרתי לו, אני רוצה להבין, מה קורה לך כשקשה למישהו לידך? כאילו, זה כבר לא היה עליי. כן. וזה כמובן הפגיש אותו עם פצע ילדות מאוד מאוד גדול, שבעצם הוא תמיד חווה כילד שלכולם קשה, ואז כל הפוקוס על אחרים, ואז אמרתי לו, אוקיי, וכשקשה לאחרים לידך, מה קורה לך? ואז הוא אמר לי, אין לי מקום. וואו. אני לא קיים. וואו. אז קודם כל, אני יכולתי להבין למה הבחור הזה, למרות שהוא אוהב אותי מאוד, הוא קם והולך בכל פעם שקשה. הוא לא קיים, הוא לא יכול להיות שם. זה כמו מוות. וכשאני הבנתי את זה, גם לי כבר פחות קשה אם הוא הולך. וואו. אבל... איזה חסד. הקטע הוא שמאז אני לא זוכרת שהוא הלך, ואם גם הוא הלך לאיזה שעה, אני יכולתי להכיל את הסיטואציה ולדעת, הוא הולך לטפל בעצמו, כי הוא לא יכול פשוט. ואז כשיש איזו הבנה כזאת של שנינו, שיש לי כמעט דמעות, כשיש הבנה כזאת של שנינו, זה פשוט, זה הפתרון. זה מדהים. זה פותר את העניין. זה ממש הרגעים של נפתחים שערי שמיים. ושם גם נפתחים שערי שמיים, וגם הלב האמפתי מתחיל לפעום. מדהים. אם אני מחברת את זה למה שאנחנו מדברות עליו היום, אז הרבה יותר קל להיות אמפתית, כשאת יודעת מה הקושי, מה גורם לו, מה הוא פוגש ברגעים האלה. ואז אני יכולה להיות גם אמפתית לעצמי, ולהכיל את עצמי בזמן שהוא הולך ומטפל בעצמו. כן. ואז זה לא או אני או אתה. או שאתה תישאר איתי ולא תהיה קיים, או שאני אתן לך ללכת, אבל אני אמות. כן. נכון? אז זה לא או-או כבר. בדיוק. זה לא או-או. כן, זה אנחנו ביחד יכולים לפתור את זה. איזה סיפור. אני אוהבת סיפורים, כי לומדים מהם הכי הרבה. ממש. אז אולי אני אביא גם סיפור. Yeah. הסיפור שהוריד לי את האסימון של מה זה אמפתיה. בגוף הרגשתי את זה. זה היה לפני כמה שנים טובות, אני לא זוכרת כבר כמה, אולי 7, משהו כזה. הנחיתי אז סדנה לזוגות ביחד עם חברה בשם אשי אגסי, ואנחנו עשינו את הסדנאות האלה לסופי שבוע. זאת אומרת, זה היה שישי שבת לזוגות, ואשיה הביאה את בן הזוג שלה שיתמוך במהלך הסדנה, הוא לא היה מנחה, הוא פשוט החזיק מרחב. ואני נורא רציתי שגם רמי יבוא איתי, רק בשביל להיות איתי, בשביל להחזיק איתי את המרחב, לתמוך בי. ואני מכירה עם מי אני חיה, עם אדם שלא כל כך מתחבר לחוויה הזאת של להיות בסדנה קבוצתית וכו'. ואמרתי לעצמי, אני הולכת בכל זאת לבקש ממנו לבוא איתי. אבל אני עושה לעצמי הכנה מראש. אז כבר התחלתי ללמוד תקשורת מקרבת, ולמדנו אז את ההבדל בין בקשה לדרישה. ואני אומר עכשיו ככה בשביל המאזינים על רגל אחת, שההבדל בין בקשה לדרישה, זה במבחן התשובה השלילית. זאת אומרת, אם אני ביקשתי ממך משהו, ואת אמרת לי, אני לא יכולה לעשות את זה, והסברת לי גם למה, אז אם קיבלתי את זה, את הלא שלך בידיעה שזה כן לעצמך למשהו אחר, או בגלל שיש לך את הסיבות שלך וזה לגיטימי ומותר לך גם לא לרצות אותי, אלא לבחור בעצמך, ולא עשיתי לך פרצוף חמוץ, ולא דיברתי איתך יומיים, ולא הענשתי אותך בדרכים כאלה או אחרות, אלא נשארתי מחוברת לעצמי בטוב, סימן שזאת הייתה בקשה. לא בטוח בטוב, אולי היית עצובה. אוקיי, אולי הייתי עצובה, או כואבת, או מאוכזבת, אבל בלי האשמה. לא עליי, כן. בדיוק, בלי האשמה. הייתי עם הרגש. אמרתי, טוב, אני הולכת קודם לעשות לעצמי הכנה רגשית, לשמוע תשובה שלילית. באמת בהבנה שיש פה עוד אדם עם צרכים אחרים. ואז אמרתי לו, אני רוצה לבקש ממך בקשה, ואני קצת חוששת מעצם העובדה שאני מבקשת בקשה.
ומבחינתי זה באמת בסדר שתגיד לי כל תשובה. ואז הסברתי לו, הוא ידע שאני הולכת להנחות, וסיפרתי לו שיש שם מביאה את בן הזוג שלה, ושאלתי אותו, היית מסכים לבוא איתי גם? אז הוא ככה הסתכל עליי בחום, וקצת אולי אפילו במבוכה, ואמר לי, אני לא הייתי רוצה שתיפגעי מהתשובה שלי, אבל זה לא מתאים לי לבוא איתך. ואז שאלתי אותו, אתה מוכן לספר לי למה? אותו למה שאת שאלת, אבל באמת ממקום של לב פתוח לשמוע כל תשובה שהוא יגיד. הוא אמר לי, את יודעת, אני אספר לך מה קורה לי כשאני באה לסדנה שיש בה הרבה משתתפים. אני יושבת נניח במעגל, והם מתחילים לשתף מהעולם שלהם, אז אני מקשיב לאדם הראשון, אוקיי. ואז מגיע האדם השני, אני מקשיב גם לאדם השני, מתחילים קצת להתערבב לי הסיפורים, בין הראשון לשני, ואז מגיע השלישי, ואז שם אני כבר מאבד, אני לא זוכרת מי אמר מה, ואני יודע שבהפסקה אולי ידברו קצת על הדברים, ואני לא זוכרת מי אמר מה, זאת אומרת שכל הקשב שלי ברח. וחוץ מזה שאחרי חצי שעה אני מרגיש צורך לקום ולצאת לחוצה, אני לא יכול להיות בחדר סגור ככה בזמן. ואז הבנתי שכל הדעה הקדומה שלי עליו, שהוא לא יכול, שקשה לו להיפתח רגשית, וזה, וכל האשמות שלי על הקשיים שלו, החסימות הרגשיות שלו, הם פרי המצאתי, ודעות קדומות שיש לנו על גברים וכו' וכו', ובעצם באותו רגע הוא שיתף אותי בחוויה כל כך אינטימית של מה קורה לו, שנמסתי שם. נמסתי ואמרתי, אוקיי, אני לגמרי מבינה ותודה שסיפרת לי. ואז ירד לי הסימון של מה זה אמפתיה. זה אמפתיה בחוויה האישית שלי כשאני נמצאת עם אדם שיש לי איתו איזשהו משהו לא פתור, והוא מאוד קרוב לליבי ומאוד אני רוצה קרבה, זה לזכור שזה לא או. שיש פה שני אנשים שונים במבנה שלהם, במבנה המולד שלהם, שני אנשים שונים שפועלים אחרת בעולם הזה. שלרוב זה לא קשור אלייך בכלל. בדיוק, זה לא קשור אליי, ויש לו זכות קיום בפני עצמו, ולי יש זכות קיום בפני עצמי, ואין פה שום תחרות על כלום. וככל שאני אתן לו להיות הוא, והוא ייתן לי להיות אני, ווין ווין. אבל את מבינה שרוב האנשים בזוגיות, יש איזו כמיהה אולי לא מודעת, עמוקה, עתיקה, של להפוך להיות אחד. אתה אני ואני אתה, ואנחנו דומים, מה שאמרת בתחילת השיחה שלנו. כן. ואנחנו, יש לנו את אותם העדפות, ואם יש לנו את אותן העדפות, ואנחנו אוהבים את אותם דברים, והכי טוב לנו ביחד כל הזמן, זה אומר שאנחנו זוג טוב. וחזק. וזה אומר גם שאני אהובה, אני במקום שאוהבים אותי. וזה לא נכון. זה לא נכון. כי גם הורים עם ילדים, לא בכל רגע נתון ממש מרגישים את האהבה לילדים, או הילדים להורים, או בני זוג יש שם את האתגרים לבנות הזוג. בדיוק, לא בכל רגע נתון, אנחנו מלאי אהבה ואור ושמחה עם האנשים שאנחנו כן אוהבים אותם בגדול, אבל אם אנחנו מבינים שזה אתה זה אתה, יש לך את העולם שלך, אתה בא עם היסטוריה אחרת לגמרי, ועם פצעים, שבדרך כלל מתלבשים על הפצע שלי, לא נעים להגיד, אבל ככה זה. שבאו לעבוד ביחד. ברור. ולי יש את שלי, ואנחנו לא חייבים להסכים על הכל, ואנחנו לא חייבים לקבל גם את הכל אחד מהשני. אז מתחילה להיות זוגיות יותר ויותר בריאה, למרות שעוד פעם אני אומרת, מלא אנשים מפחדים מהשלב הזה, זה כאילו מפריד בינינו. זה קפיצת ההתבגרות בעיניי. נכון. להפריד בינינו זה קפיצת ההתבגרות. נכון, אבל אנשים ממש אומרים, אבל אם אני לא אלחם על זה, אני שומעת את זה בקליניקה, אם אני לא אלחם על זה, זה אומר שלא אכפת לי. זאת אמונה מאוד עמוקה שאני מוציאה אותה, שולה אותה ממעמקי התודעה, אז אנשים נלחמים אחד בשני, כדי להראות שאכפת להם ולשמור על זוגיות שחשובה להם.
שזה מטורף, כי זה מביא בדיוק להפך. בדיוק להפך. אז אולי אפשר להפוך את המשפט, אם אני לא אלחם בזה, אם אני אשחרר את זה, זה אומר שאכפת לי. בדיוק. או אם אני אשחרר אותו. אותו, בדיוק. או אותה, הקלישאה הידועה. If you love them, set them free. בדיוק. כן. שאגב, אני טוענת שקלישאות הן האמיתות הכי גדולות. ברור, ברור. רק כשאומרים את זה, זה נשמע תמיד, אבל יש בזה המון. כי זה כאילו פותר אותנו, כשאנחנו אומרות קלישאה, אז לא צריך להתייחס לזה. נכון, לא לדקלם קלישאות, להבין אותם לעומק, שם מסתתרת אמת ענקית. כן. אז איך מתוך ההתרחקות הזאת, מתוך זה שגילינו שבעצם אנחנו מאוד שונים, אנחנו לא כל כך דומים, אנחנו מאוד שונים, ואנחנו מתרחקים, איך מתוך ההתרחקות אנחנו יוצרים את ההתקרבות מחדש? אני לא יודעת אם הייתי קוראת לזה התקרבות מחדש, כי אני חושבת שבלב יש איזושהי קרבה. אם אנחנו זוג אמיתי, שיש בינינו קרבה בלב. חיבור אולי. חיבור, כן. כמו שקראת לזה ברית, כן. או לא משנה איך נקרא לזה. אני מדברת על זוגיות ככה שיש לה בשר, כן. נקרא לזה ככה. אז ברגע שזה מדובר, אני חושבת שזה נורא חשוב לדבר את זה, כי השלב הביניים, שבו התרגלנו להתנהל כזה מעורבב ומאוד קרוב אחד לשני, ואפילו מתחכך, ואחר כך אנחנו מייצרים את הנפרדות, את המובחנות, יש גישה כזאת של מובחנות, אז זה יכול להיות מאוד מפחיד, או לשני בני הזוג או לאחד מהם, וזה צריך להיות מאוד מאוד מדובר, ולהתחיל להסתגל למים שבהם אנחנו לא חייבים להיות צמודים, מתחככים, כדי להרגיש שאנחנו ביחד. אולי לדבר את הברית הזאת יותר, אולי לבטא את השותפות הזאת, איך אני רואה את השותפות הזאת, מה חשוב לי בתוך הדרך הזאת. אולי זה הופך להיות מין צעידה זה לצד זה, מתוך בחירה, אבל לי יש את הנתיב שלי, ולך יש את הנתיב שלך. כן. זה ממש מזיז לכולנו את הגבינה בעקבות, את יודעת, סיפורי אהבה הגדולים של הוליווד, כן, זה מזיז את הגבינה, ואני חושבת שזאת זוגיות בוגרת, שיש בה בהתחלה מין הרגשת בדידות בחוויה שלי. כן. אבל ההסתגלות היא צריכה להיות תוך כדי עבודה פנימית, ודיאלוג על הדבר הזה. זה מה שאנחנו התחלנו לעשות עכשיו. אנחנו בתוך זוגיות חדשה, שבה אנחנו שני אנשים שרוצים ובוחרים להיות אחד עם השני, ואנחנו נעשה כל מיני דברים שונים, ואנחנו נלך למקומות שונים, ואנחנו לא נהיה צמודים כל הזמן, ואנחנו לא נסכים על הכל. כן. אבל אנחנו נסכים לראות אחד את השני, אנחנו נסכים לכבד אחד את המרחב של השני, ואנחנו נסכים לנחוח באהבה, פשוטה כן, כזאת. מקסים. אני חושבת, אם אני חוזרת רגע לשאלה הזאת, איך בעצם מתקרבים מחדש מתוך ההתרחקות, אז נראה לי שיש כל מיני דרכים להתקרב חזרה, ומה שיניע אותנו זה כוונה פנימית. בדיוק. ולפעמים הכוונה הפנימית הזאת היא לזכור שבעצם אנחנו רוצים את החיבור הזה, אנחנו רוצים את הקרבה. לפעמים מספיק מגע. לפעמים כזה מגע חם, ליטוף, נגיעה בכתף, לפעמים זה מבט בעיניים, לפעמים זה התעניינות, לפעמים זה הבעת צער. איזה באסה שרבנו ככה. בלי להתחיל לפתור בהכרח את הכל, כי לא תמיד הכל פתיר. בדיוק. פשוט הבעת, זה מעציב אותי שאתמול ככה דיברנו אחד לשני, או... אז לפעמים זה שיח, לפעמים זה מגע, לפעמים זה קשר עין, אבל הכל, מתחת לכל זה יש את הכוונה. נכון, בדיוק. ואין איזה מתכון. אני פחות אוהבת לתת מתכונים. אין מתכון, כי לפעמים זה יעבוד, ולפעמים אנחנו נרגיש רחוקים. אפילו להכיל את הזמנים שבהם אנחנו מרגישים רחוקים, זה חלק מהדרך.
לגמרי. לא, אני לא מדברת על פיצול ממש, אבל יש תקופות שאני מרגישה הרבה יותר רחוקה מבן זוגי. ואני יודע, אבל יש לי את הברית בשורש שמחזיקה את זה, ויודעת, אוקיי, עכשיו אני הלכתי לפה והוא הלך לפה, ועכשיו אנחנו נחזור ואנחנו נצטלב, והכל יהיה בסדר. ממש ככה. וזה בסדר. מה שאת מתארת מזכיר לי תנועה של גלים בים, הים והחוף. בדיוק. המעשה האהבה הזה שבין הגלים לים, זה שהגל נסוג אל הים, הוא מתרחק, ואז החוף נשאר לבדו, ואז יש איזושהי תנועה מתוך המעמקים שמביאה שוב את הגל אל החוף. זאת התנועה. והרי אנחנו בעצמנו גלים בפנים רגשיים, והוא גל רגשי, ואנחנו גם גל רגשי ביחד. זה ברור שחלק מהזמן זה לא יהיה מסונכרן. נכון. וזה בסדר, ולדבר על זה. ולהיות בזה. ולבכות את זה ביחד. כן. זה חלק מהקשר. אני לא אומרת אבל שכל ברית נגמרת בהפי אנד ונשארים ביחד, אני לא יודעת אם זה הפי אנד, כן? כן. אבל שנשארים ביחד, אבל התנועה, כן. התנועה של החיים היא הרבה יותר נעימה וקלה ופשוטה, פחות כואבת. אז אנחנו נגענו עכשיו כאילו הפתרון של הדברים, ואני רוצה לעשות עוד רגע צעד אחורה, כי אני זוכרת שבשיחה המקדימה בינינו, דיברת על הרגעים האלה שלא תמיד להיות באמפתיה, לא רק בגלל שזה לא קל, אלא להיות בבחירה של להיות רגע... הזכרת לי את הדגל שלי. אז הנה, זה הדגל שלי. אני בקורס המצפן, אני מחזיקה את הדגל, לא, אמפתיה לא בכל מחיר. אז תביא את זה, אני רוצה שתביא את זה. אני חושבת שזה נורא חשוב, כי זה אחת הסיבות מבחינתי, ללמה אנשים לא נותנים אמפתיה. למה? כי זה או. נגיד, כשאנשים לומדים תקשורת מקרבת בהתחלה, אז אומרים להם, אמפתיה זה דבר מדהים, והנה תלמדו וקחו את הכלי הזה, זה פותח את הלב, וככה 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 וככה. ואז הם מתחילים להאמין, באופן טבעי, כשאנשים הולכים ללמוד משהו, ואומרים להם שזה משהו מדהים וככה עושים, אז הם חושבים שככה צריך לעשות. מה שזה יוצר, זה חוסר הקשבה פנימה, כי אני מתחילה להאמין שאני חייבת להיות אמפתית לאחר כל הזמן ובכל מחיר. ואז זה הרבה פעמים על חשבון מה שאני מרגישה באותו רגע. אז אני מפסיקה להיות אמפתית לעצמי. אני מפסיקה להיות קשובה לעצמי, וזה מתחיל להיות self-abuse. אני קוראת לזה ממש self-abuse. נטישה עצמית אפילו. ממש. כן. וכשאני מלמדת, בגלל שאני יודעת את האוטומט של אנשים שכשהם לומדים, הם אומרים, אמפתיה. אוקיי, הנה התשובה הגדולה. אני אומרת להם, לא אמפתיה. אני מלמדת אותם אמפתיה, ואני אומרת להם, לא כל הזמן אמפתיה. כדי שיהיה קודם כל אמפתיה לעצמי. קודם כל אמפתיה לעצמי, להרגיש מתי אני מסוגלת לפתוח את הלב, מתי אני יכולה לתת אמפתיה אמיתית, ולא להיות אמפתומט. וואו, המצאת פה מושג. כן. לא להפוך את זה לאוטומטי, כי גם כשאני אתן אמפתיה ואני לא שם עם הלב, הצד השני ירגיש את זה. וזה יהיה כל כך מלאכותי, וכל כך לא אמיתי שזה ייצור חוסר אמון, וזה בדיוק ייתן את הדבר ההפוך ממה שהתכוונתי. כן. אז זה משהו שאני ממש ממש מתעקשת עליו. קודם כל להקשיב לעצמי, אני כועסת עכשיו, אני לא יכולה לפתוח את הלב, לא לפתוח את הלב, לחכות. תעשי את העבודה שלך. ברגע שנפתח לך לב, רק אז תהי אמפתית. זה לא אומר שאת לא בסדר אם לא היית אמפתית עכשיו. כן. את היית בסדר גמור, את טיפלת בצרכים שלך, היית אמפתית לעצמך, זה בסדר גמור. כן. אז זה משהו שהוא ממש בעיניי מאוד מאוד חשוב. כן. כי אז מה שקורה לאנשים קשה עם זה, הם מזייפים את זה, הם מרגישים שהם חייבים, הם מפסיקים להקשיב לעצמם, ואז הם מתחילים לא לאהוב להיות אמפתיים, אבל הם מכריחים את עצמם להיות אמפתיים, וזה הופך להיות... בלגן. בלגן לא נורמלי. כן. באמת, בלגן לא נורמלי. וכמובן שבשיחה הזאת אנחנו לא נגענו
בנושא של abuse, ואנחנו לא ניגע בנושא הזה, כי זו שיחה בפני עצמה. לגמרי. אני פשוט הזכרתי את זה כדי להתחבר לנושא שאת אמרת שלא בכל מחיר, ולא בכל מצב. ויהיו מצבים ש-please don't. מה שאמרנו, לתת רשות. בדיוק. לתת רשות לאחר, לתת רשות לעצמי גם. להיות מי שאני. עכשיו. בדרך נהיגה לפה, אתמול, אני הגעתי לתל אביב כבר אתמול, ירדה עליי איזושהי תובנה, ואני רוצה לחלוק אותה איתך רגע, כי שהיא יותר קשורה למבט מאוד מאוד הוליסטי על אנרגיה זכרית ואנרגיה נקבית. שאלתי את עצמי, מה ההבדל בין הקושי של הרבה גברים לחוות אמפתיה, לקושי של הרבה נשים לחוות אמפתיה, וראיתי משהו. לחוות או להיות ב. להיות ב, כן. כן. אני ראיתי שהרבה גברים, כשבת הזוג שלהם משתפת אותם במשהו שקשה להם, או בין אם זה קשור אליהם, או שזה לא קשור אליהם, הם חווים חוסר אונים, כי יש להם איזשהו רצון או צורך, זה לא צורך, אבל רצון להציל אותה. להציל אותה, לעזור לה, לשמור עליה, להגן עליה. ובאותו רגע אין שום דבר שהם יכולים לעשות כדי להציל אותה או לשמור עליה או להגן עליה, כי זה לא מה שמתבקש מהם. ואז כל זה תהליך לא מודע, כן? ואז האיכות הגברית, המיטיבה, האור של האיכות הגברית שהוא להגן, בין השאר להגן, לא יכולה לבוא לידי ביטוי. אז איזה מין גבר אני, אם אני לא יכול להציל את האישה שהייתי באותו רגע. לסדר, לקחת מברג ולתקן את זה. והם חווים חוסר אונים, ונראה לי שזה מקור להרבה פעמים של קושי להיות באמפתיה עם בת הזוג, ברגע שהם מבינים ששום דבר, הם לא צריכים לעשות כלום, רק להיות שם. אני רוצה להגיד לך משהו, לחלוק איתך. אני לא יודעת אם זה רק אנרגיה גברית, כי לי היה את הדפוס הזה. זכרית. זכרית. כן. אוקיי. לי היה את הדפוס הזה לא ממקום כזה, אלא ממקום מאוד הישרדותי מפצע ילדות. שהייתי חייבת, כמובן בתרגום הלא מודע שלי, להציל את אמא שלי דרך עשייה, כל מיני דברים שאני צריכה לעשות כדי לשמור עליה, ואז כך, זאת המבוגרת שהפכתי להיות. ואז כל פעם שלמישהו קשה, אני מתגייסת, שמה את שכמיית הסופר-וומן שלי, והולכת להציל. אז זה באמת, אני חושבת שזה גם יכול להיות דפוס ילדי מאוד עתיק. יכול להיות. שגורם למציל הזה להופיע. כן. אז זהו, אז ניסיתי בדרך שנהגתי להתבונן על ההיסטוריה הזאת של נשים וגברים על הפלנטה הזאת, ולראות מה שם, ואז ראיתי באמת את החוויה הזאת הזכרית, ואז שאלתי, אוקיי, אז מה אצל נשים? אז התובנה שהגיעה באותו רגע זה שהן צריכות להילחם על מקומן. זה המקום של האו-או. וואו. הן צריכות להילחם על מקומן, כי אחרת אין לי מקום, אין לי זכות קיום. אם אני אמפתית, זה כאילו אני מוותרת על עצמי. בדיוק. אז זה עוד בלבול גדול. זה עוד בלבול גדול. כן. ואז מתחילה המלחמה. אוקיי, אז נעשה איזה מין closure כזה, רגע, נזכיר מה זה אמפתיה, זה היכולת להיות עם האדם, היא קודם כל עם עצמי, עם מה שחי בי כרגע, עם הרגשות שלי והצרכים שלי. ואז להיות עם האדם, בלי לרצות להציל אותו או כלום, רק פשוט להיות איתו שם. לזכור שיש לו זכות להרגיש ולהצטרך את מה שהוא מרגיש ולהצטרך. ולזכור אולי גם שזה שלמדנו שכדי להתמודד עם החיים אז צריך לעשות, לפעמים צריך רק להיות, לא לעשות שום דבר, פשוט לנחוח, זה משהו שהוא כל כך לא שכיח, שזה כל כך מרפא, ואז זה נותן לבן אדם השני את הכוחות לטפל בעצמו ולפתור לעצמו את הבעיות. אני לא צריכה לפתור לו שום דבר. ממש. אני חושבת שגם הנוכחות שמה נותנת הכרה לאחר, לחוויה שהוא חווה. כן. אני רוצה להגיד משפט אמפתי לחלק מהמאזינים. כן. שאולי אומרים לעצמם, מה זה רק להיות? מה המשמעות של רק להיות? איך זה עוזר למישהו? מה?
זה לא תומך. והייתי רוצה להזמין אותם להתנסות בזה, כי גם אני, עם הפצע שלי שדיברתי עליו ממש לפני דקה, לא הבנתי את זה. לקח לי זמן להבין את הכוח של הנוכחות. של הנוכחות שלי עם בן אדם אחר, ושל נוכחות של בן אדם אחר איתי, בלי לנסות להזיז אותי, משום מקום ולשום מקום. אז פשוט להתנסות בזה, ולראות מה זה עושה לכם. תודה. תודה על זה. תודה לך, הילה. תודה, מלכה. שבאת לשוחח איתי ביחד על אמפתיה, שהוא בעיניי איזושהי אדמה בקשר, זה איזשהו משהו שמחזיר אותנו תמיד לאנושיות, לשבריריות. כן, וליכולת להתמודד עם הגלים. כן, לנשום. תודה רבה. תודה לכם המאזינים שאתם פה. תודה למורן שפיצר שמלווה אותי בתהליך הזה המרגש של יצירת פודקאסט חדש. ונתראה בפרק הבא. thank you